תעשי חיים, ותהני, ותהיה לך שנה נפלאה. זהו, תהיה לך שנה טובה. מולדת שמח. היי חן, יום הולדת שמח. כל האנשים פה במשרד של אנשים שמכירים את חן מאחלים לך יום הולדת שמח. היי, ברכת יום הולדת לחן! חן, יום הולדת שמח! אני מקווה שאת עושה חיים בניו יורק, שאת לומדת טוב וקשה, ושאת לא מבזבזת את היום הזה רק על מתנות, וגם שלא מבזבזת אותו על לימודים. זהו, יום הולדת שמח! ביי. היי, איזה כיף. חן, רציתי לאחל לך בשמי ובשם כל האנשים שהם מכירים את חן במשרד יום הולדת שמח ובהצלחה. Hey Chen, it was great seeing you at the audition last week. Oh my god, I can't wait till we're on Broadway together. Oh, and by the way, happy birthday! I heard it's your birthday. Have fun. Hope you have a blast in New York. רצינו להגיד לך מזל טוב ליום הולדת. יום הולדת שמח. תעשי חיים. תראי, שלט. איזה כיף שיש תלושים כאלה. ביי ביי! ביי!